אשכנזי בא היום לקברו של פרץ שנהרג לפני כשלושה שבועות ברצועת עזה והניח עליו את דגל המדינה בטקס בבית העלמין הצבאי בהר הרצל. אמר אשכנזי כי מהיום ועד יום הזיכרון יונחו דגלונים על קבריהם של כל 22,682 חללי מערכות ישראל. מתברר שבביקור של הרמטכ"ל בביתו של אלירז פרץ הוא נתן הבטחה למשפחה. רועי שרון איתי כאן, מה הוא הבטיח ואיך הוא יקיים? כמה שעות אחרי ההלוויה של רב סרן אלירז פרץ מגיע הרמטכ"ל גבי אשכנזי לניחום אבלים. במהלך הביקור אומרים בני המשפחה לרמטכ"ל, מעלים בפניו את צווי ההריסה שיש על ביתה של משפחת פרץ בשכונת היובל באלי. הרמטכ"ל, שבאופן עקבי נמנע מלגעת בסוגיות פוליטיות בעניינים שמחוץ לקונסנזוס, הוא מבטיח למשפחת פרץ, לאלמנה שלומית ולאם מרים, אפעל כדי למנוע את הריסת הבתים גם בנימוקים ביטחוניים. את התוצאה של המפגש הזה אנחנו נראה בעוד שבועיים. באחד במאי אמור משרד הביטחון להגיש את תשובתו לבגץ שיש על שכונת היובל באלי, שמאז דוח טליה ששון מוגדרת כמאחז לא חוקי. ובמשרד הביטחון בעצמם נוטים לגבי סוג של פשרה שתמנע את הריסת הבתים. בדובר צהל הם מוסרים לנו הערב בתגובה, המשפחה שוחחה עם הרמטכ"ל בנושא והרמטכ"ל הבטיח שיסייע ככל הניתן במגבלות האפשר. תודה רבה, רועי שרון. תודה. עם פתיחת אירועי יום זיכרון ישב כתבנו מדיני צ'יקו מנשה לשיחה אישית עם ראש הממשלה בנימין נתניהו על השכול האישי והמשפחתי, על הגעגועים לאחיו יוני זיכרונו לברכה, מפקד מבצע החילוץ באנטבה, וגם על חילוץ אחר שלא מגיע לכדי מימוש, זה של גלעד שליט. הנה הכתב. לי במשך שנים הייתי נזכר באחי, היה בא עליי בחלום. הוא היה חי. הוא חזר מהנטה בחי. אנחנו רוצים לקבל עוד פעם דיווח מדויק, כמה חטופים אנחנו צריכים להתחיל איתם. עם איזשהו פגם, והוא לא היה אותו אדם, הוא כאילו היה מת חי, ואני כל הזמן הייתי מנסה בחלומות האלה להגיע אליו, להחזיר אותו למה שהיה, ליצור איתו את הקשר, ולא יכולתי ליצור איתו את הקשר. הייתי מתעורר, זה עדיין קורה לי, שהייתי מתעורר בזעה קרה כשהידיים מושטות לעבר אחי החי המת. פתאום אתה נעצר ואתה מוצף ברגש מאוד מציף, עוצמתי, שהוא משתק אותך לרגע. אני חושב שאני מרגיש שזו חוויה שחוזרת על עצמה בצורות שונות אצל כל ההורים והאחים והראיות, ואולי גם הילדים שהספיקו להכיר את הוריהם. וזו תחושה איומה של אובדן ושל חוסר היכולת להחזיר את מה שעבד. שהליכתם בטרם עת של בן ובת, אח ואחות, בעל ואב, מייצרים חשבון נפש תמידי אצלנו על משמעות החיים. מה זה החשבון נפש הזה? אנחנו לא מרבים לדבר על זה. יש משפחות שכל אחת נוהגת אחרת, וכל משפחה צריכה להתמודד עם השכול בדרכה שלה. ניסינו למסור את שטף מכתביו של יוני שהגיע אלינו בזרם אדיר בחודש, חודשיים לאחר נפילתו, ואספנו את המכתבים כדי שזה יהיה החדר. כל משפחה רוצה לשמור את החדר, להחזיר את
מה שעבד, להנציח את מה שאנחנו נוצרים. בסוף, בסוף, אתה נוצר את הזיכרון אצלך. יוני חי בתוכי. פעם הגדרתי את השכול כמו להיות דו עברים, כאילו גדו עבר ממך, ואתה נכה ללא תג נכה. אתה הולך עם איזה תג נכות של אובדן, אבל הפצע מגליד. והכוח של החיים מושך אותך הלאה, ובכל זאת נשאר גלד. נשארת צלקת. כשמדברים על, אירוע שבו יש חטיפה וחילוץ, לאור העובדה שישראל לא מצליחה להגיע למגע צבאי עם חוטפים עדכניים של, גלעד שליט, עד כמה קשה לך ההרגשה הזו? של מדינה שלא מצליחה להגיע למגע כמו שהצלחנו להגיע, אז. אני לא חושב שיש צל של ספק לגבי נכונות ההקרבה והמחויבות שלנו לחלץ את, חיילינו. זה לא עומד בשום שאלה, ולדעתי בשום מבחן אמיתי, כשהדברים מגיעים לכלל מעשה. במהלך הדורות ובוודאי שנות קיום המדינה שלנו ועוד לפני כן לשלם במיטב בנינו ולפעמים גם בנותינו כדי שנחיה. בסוף הנחמה האמיתית והיחידה שעם ישראל חי. ציון לשבח, לסיירת מטכ"ל ולשייטת 13. המטכ"ל גבי אשכנזי החליט להעניק צל"ש לשתי היחידות על פעולות חשאיות שבוצעו בשנה וחצי האחרונות. כתבנו לענייני צבא אוהלר מוסר שכמו כן החליט אשכנזי להעניק את עיטור המופת ללוחם מאגף המודיעין על פעילות מבצעית מיוחדת שפרטיה אסורים לפרסום. אנחנו נצא להפסקה קצרה. עוד מעט בהמשך. בחירת טיסות לברלין, וגם מה עושים כשמגלים פצצה חיה בתוך ראש.